אבל אם אתה לא זוכר מה זה טובה מה זה רע, מה אכפת לך? מה? טוב, מה האמת? כן, זה מה זה יכול להגיע למצב שתפגע במישהו, נכון? או לפגוע במישהו. נכון, ואתה מוכן שיפגעו בך בחזרה? אתה מוכן שיפגעו בך בחזרה? במצב הזה, אם עוברים את כל השלוש מאות שישים מעלות, מן הסתם כן. אז מה אכפת לך לפגוע במישהו? מה שאזכיר לך לא לפגוע באחרים, זה שאתה מפחד להיפגע בחזרה. אך ורק? אך ורק. זאת אומרת, את תבדקי את עצמך, למה את לא פוגעת במישהו? כי אני מפחדת להיפגע מזה, איכשהו. בעצם זה שאני פוגעת במישהו זה לא ערך? זה ערך של עצמו? מה זה אומר? ג'וק, את פוגעת? נמלה, את פוגעת? נמלה, את פוגעת? כן. למה? כי את לא מפחדת להיפגע בחזרה. כי מפריע לי. ובן אדם בכביש? פוגעת? טוב, מבינה למה התכוונתי? אבל אני מבינה גם שיש הרבה פעמים שאני עושה את העבודה הזאת וכאילו בועלת נגד הטבע שלי. מה האמת? שאם אתה תצא מהשכל לגמרי, מה האמת? למה את לא רוצה לפגוע בו? כי? בשביל לא לפגוע בו, ולא בשביל שאני... למה? כי אם תפגעי בו, מה יקרה לך מזה? אני ארוויח את זה שלא פנאתי בו. ולמה תרוויחי? זה יעשה לך יותר טוב. כי תרגישי שאת יותר מוסרית נניח. בסדר, אבל לא תפגעי בו, תרגישי רע. לא, אני מתכוונת לומר שאת לא מפחדת להיפגע פיזית, אבל מפחדת להגיד להיפגע רוחנית. כי אם את תפגעי בו, את תחשבי שאת בן אדם רע, ואז לא תוכל להירדם בלילה, כי את בן אדם רע, יהיה לך פחדים, אולי אם יעניש אותך, ולכן כדי לברוח מזה, את לא רוצה לפגוע בו. לא רוצה לפגוע בו, כדי לא לפגוע בו. באמת? אוקיי, אז בסדום לא היו צדיקים חוץ ממך. יש מצב. אוקיי, בזכותה קיים העולם. אי פעם העולם, תדעו לכם בזכות מי? בזכותה. היא היחידה בעולם שעושה דברים לשם שמה. זה מה שכתוב בפרק 2. בסדר. אתה הבנת אותי? מה האמת? שאם אתה תצא מהשכל לגמרי ולא תבדיל, אז זה גם לא אכפת לך מה קורה אחר כך. אלא מה? שבעיקרון, אחר כך אתה משחק משחק, וכמו שאתה לא רוצה שיפגעו בך, ככה אתה לא פוגע באחרים. זה כל הסיפור. איך אתה יכול לדעת מה רע למישהו? לפי מה שאתה חושב שרע לך? אבל נגיד שאתה רואה נגיד ששוחטים חיה, אתה מרחם עליה. כי אתה חושב שזה רע אם הוא עושים את זה לך. זה שם כל המוח שלך, אם אתה חושב זה רע לך, אתה חושב זה רע לאחר. אתה חושב רע, טוב לך, טוב לאחר, זה כל הסיפור. טוב. זה עדיין מבדיל. אז מה השאלה? מה השאלה? עדיין יש את המצב של... מה השאלה שלך? יש את המצב של מבדיל עדיין. מה השאלה שלך? השאלה שלי... האם זה יעשה אותי בן אדם... כן. יותר רע? גם. גם, אלוהים הוא יותר רע ממך או יותר טוב ממך? מה האמת? שהוא גם יותר רע ממך, כי הוא עושה דברים שאתה לא היית מעז לעשות. וגם יותר טוב ממך, כי הוא גם מוכן לעשות דברים טובים שאתה לא היית מוכן לעשות. זה נותן לך את האופציה לבחור. עכשיו אתה יכול לבחור להיות יותר רע, יכול לבחור להיות יותר טוב. אתה הבנת? אם אין טוב ורע בכלל, זה הופך אותך לבן אדם יותר טוב או יותר רע, אתה לא יודע מה תבחר. אתה יכול לבחור להיות יותר טוב, אתה יכול לבחור להיות יותר רע ביחס לאחרים. אתה לא חייב לבחור להיות טוב, לא חייב לבחור להיות רע. יש לי לפעמים... אתה הבנת? מה הבנת? שבעיקרון אני עדיין יכול להיצמד לערכים שלי ולבחור לעצמי ערכים, אני עדיין מבדיל בין טוב לרע. ואם תבין את הכל, ואם לא יצליח להבדיל בין טוב לרע, תהיה יותר טוב או יותר רע? לדעתי זה יכול לחסוך... כשתהיה רע תהיה הרבה יותר רע, כשתהיה טוב תהיה הרבה יותר טוב. מה שזה כן יכול לחסוך, זה יכול לחסוך מצבים של, למשל, אי שפיות, כן? אתה רואה ברור את הדברים, ואז מהצד הזה זה יותר טוב, כי אתה בעצם לא מגיע למצב שהרגש חוסם את המחשבה. תקשיב, כשאתה לא תבדיל בין טוב לרע, אתה תגיע לשלב של בחירה מוחלטת. שאתה יכול לבחור הכל, הכל בסדר גמור, אתה יכול לבחור הכל. ואז אתה תוכל לבחור, יש כדור הארץ, אתה יכול לבחור להאמין שהוא קיים, אתה יכול לבחור להאמין שהוא לא קיים, אתה
יכול לבחור לא להאמין שהוא קיים. אתה יכול לבחור להאמין שהוא קיים, ויש בו משחק. אתה יכול לבחור לשתף במשחק. אתה יכול לבחור לשתף במשחק. בהנחה שתבחר להאמין שיש כדור הארץ, ושאתה קיים, ושיש פה אנשים, ושאתה לא רוצה שיקרה לזה ככה, ושזה המשחק, ושאתה רוצה להשתתף בו, אז אתה מקבל על עצמך את חוקי המשחק, שאומרים שיש חוקי פיזיקה, שאומרים שזה טוב וזה רע, שאומרים שזה מותר וזה אסור, זה המשחק. למה אתה לוקח? בוחר לשחק, אתה אומר אני בוחר להשתתף במשחק, כמו שאתה משחק כדורגל יש חוקים, כמו שאתה נוסע בכביש יש חוקים, אתה אומר אני עכשיו לא חייב כלום לשום דבר, לאף אחד בשום נושא בשום מינה, עכשיו בוחר. אחרי שאתה בוחר להשתתף במשחק, אתה בעצם מכניס את עצמך מתחת לחוקי הפיזיקה, מתחת לרצון, מתחת לטוב ולרע, מתחת ל... זה הכל. ואם אתה נגיד עכשיו נמצא במלחמה, יש חוקים שאומרים שצריך להרוג אחרים. אם אתה לא מקבל אליך החוקים האלה, אל תשתתף במלחמה, כי ירגו אותך. ואם אתה נמצא מחוץ למלחמה, יש חוקים שאומרים שאסור להרוג אחרים. כי אם אתה הרוג אחרים, ירגו אותך גם כן. אז אתה לא, אתה רוצה שאתה במשחק, זה החוקים. למה אתה לוקח את זה למקומות של כדור הארץ וכל מיני דברים שהם נשמעים בדיוניים? לך כרגע. לי כרגע? אתה צודק, כי כרגע נראה לך שבטוח שיש כדור הארץ. אני מסביר לך משהו פשוט. יש מצב שאתה מגיע לבחירה מוחלטת, שאתה בוחר הכל, כל המחשבות, כאילו זה כמו שאתה מחשב, שאומרים לך תבחר איזה מערכת הפעלה להתקין על עצמך. אתה יכול כל מערכת הפעלה להתקין. אומר לך, זה המשחק, רוצה להשתתף, זה המשחק. רוצה עולם אחר, לך לעולם אחר, מה אתה רוצה? לדעתי זה פשוט התייחסות, זה פשוט עניין של יחסי אנוש. למה זה צריך להגיע למצב שאתה יכול לבחור אם אתה בכדור הארץ או אתה בירח עכשיו? אתה צודק, תמחק את החלק הזה. אני התכוונתי להגיד שבסוף גם תהיה לך בחירה אם לבחור להתייחס לחוקה פיזיקה או אפילו זה תוכל לבחור. אתה בסדר, זה לא מעניין אותך עכשיו. אתה יכול לבחור לעבור דרך קירות, אתה יכול לבחור לא לעבור. אבל אם אתה רוצה לשחק, אתה חייב לבחור לא לעבור. לא יכול לבחור לעבור. בסדר, אז זה נראה לך לא הגיוני, לא זה בסדר, אז מה? אתה אומר משחק, אבל מצד שני אתה אומר, הנה, אתה חייב את הכללים האלה. אז זה לא בדיוק משחק. מה האמת? שאתה גם לא חייב את זה. מה אתה שואל? עוד פעם, מה אתה שואל? אני אומר שאם זה משחק, כמו שאמרנו מקודם, שאתה... זה לא בדיוק משחק, יש רגע, עזוב, אין משחק. בסוף אתה לא חייב כלום. מה זה אתה חווה בחירה? יש לך חוויה של בחירה. חווית פעם שאתה יכול לבחור מה לאכול, זה או זה? אתה יכול לבחור, נניח. אתה חווה בחירה מלאה. מה זה אומר בחירה מלאה? שאתה שוקל מש... אתה באמת יכול לבחור, אתה יכול זה, יכול זה. אבל לא בכל דבר אתה יכול לבחור, ככה אני מרגיש. אני לא... אז אם תתחבר לתוך אלוהים שבתוכך, אתה תרגיש שאתה יכול לבחור הכל. אם תתחבר לאלוהים שבתוכך, תוכל לבחור הכל. תוכל לבחור, אני רוצה להמשיך לשחק, או אני לא רוצה יותר לשחק. אני רוצה המשחק הזה לעוף. אני לא יכול לבחור. יש את חוקי הפיזיקה, כמו שאמרת. אתה לא יכול לבחור גם ליצור משחק חדש אם תרצה. אז תיצור משחק חדש, בוא, אפשר לעוף. בבית משוגעים. תיצור עולם חדש שבו אנשים יכולים לעוף ותהיה בו. אתה פשוט בטוח שמה שקורה פה זה קורה, ועכשיו אתה צריך להשתלב או לא. אבל אם הייתי אומר לך שכל מה שקורה פה, המוח שלך יוצר את זה בכלל. אתה יכול ליצור לך עולם אחר שבו אנשים עפים ושבו מה שאתה רוצה. אלא מה שאתה אומר, זה לא יכול להיות, למה זה לא יכול להיות? אתה בתוך המוח, אבל אם תצא החוצה מהמוח ותראה איך נוצר המשרה, איך נוצר מה שיש פה, נדרים, אולי אני בכלל יכול ליצור לי עולם אחר. אז תהיה לך הצעת הגשה, יש משחק קיים, רוצה להמשיך להשתתף, רוצה לעבור משחק אחר, מה אתה רוצה? רוצה לא לשחק יותר בכלל, מה אתה רוצה? אתה תבחר. במקרה הזה, כרגע, כשאנחנו לומדים, אנחנו בעצם מאמינים במשהו. מאמינים שנגיע לדבר כזה. וגם לפני שלמדת, ולפני שלמדת, במה האמנת? פשוט למדת בכלום? אתה מלמד כבסיס... תענה למה שאני שאלתי עכשיו, לפני שלמדת. ללכת נגד האמונות. ומה שאתה כרגע מציג, אני בכלל לא יכול לתפוס את זה. מה אתה שואל? מה השאלה? אתה מלמד מצד אחד לא להאמין, אבל מצד שני אתה מציג את הסוף. מה איתך? מה איתך? מה איתך? מה אתה רוצה? אני לימדתי והסברתי וזה ושזה שלוש סתירות וזה. מה אתה רוצה? מה מציג לך? אתה טוב לך עם עצמך? אם כן, מה אכפת לך מה אני אמרתי? זה הכל, אם לא טוב לך עם עצמך, תגיד מה לא טוב לך עם עצמך, מה אכפת לך ממני בכלל? אם טוב לך עם עצמך, מה אכפת לך מה אמרתי, מה חשבתי, מה שמעתי, מה שאלתי, מה הבנתי? אני אגיד לך למה. מה התכוונתי? ואם לא טוב לך, תגיד, לא טוב לי איקס. אני אגיד לך למה. מה? כי אתה בעצם
מציע לי איזשהו מוצר, אוקיי? מוצר? איזשהו מוצר, שאני יכול אפילו לבחור לעצמי את חוקי המשחק, את המשחק, את הדמויות במשחק. לא, לא שאתה יכול, שתוכל. אני אומר לך שזה מה שיכול להיות בסוף. אם תשיגי על הסוף, זה מה שיוכל להיות. לא אמרתי שעכשיו אתה יכול לעשות את זה, אמרתי שבסוף תוכל לעשות את זה. בדיוק כמו שאלוהים יכל לברוא הכל, הוא בחר לברוא דווקא את זה, זה כמו גיל להם, אז למה בחרת דווקא את זה? למה בחרת דווקא את זה? אתה לא אלוהים. נכון, אני אלוהים, יכול לברוא הכל, אבל עדיין בחרתי רק את זה. אז באמת, אז למה דווקא כדור הארץ כולה אתם באותו מהירות? למה לא מהירות אחרת? אתה רואה, אתה לא יכול לעשות מהירות אחרת, אני אומר לך, לא, אני יכול לעשות מהירות אחרת. למרות שאני יכול לעשות מהירות אחרת, אף פעם אני בוחר, אף על פי כן אני בוחר בכל רגע לעשות את אותה מהירות שעשיתי ברגע הקודם. אבל באמת, אתה יכול לשנות את חוקה פיזית, אומר לך כן. לא, אז למה אתה לא משנה אותה? אתה לא רוצה לשנות. מה, אתה רואה, אתה לא יכול. למה אתה תמיד בוחר באותו אפשרות? אני יכול, ואני תמיד בוחר באותו אפשרות, זה לא סותר. המציאות יכולה להשתנות בכל רגע, למרות שהיא לא משתנה אף פעם. המציאות יכולה להשתנות. וזה שהיא לא משתנה, זה לא שולל איזה שהיא יכולה להשתנות. המציאות יכולה, אתה איתנו? המציאות יכולה להשתנות. וזה שהיא לא משתנה, זה לא אומר שהיא יכולה להשתנות. זה אומר שהיא לא משתנה, זה שהיא לא משתנה, זה אומר שהיא לא משתנה. אם זה מעיד לכך שהיא לא יכולה להשתנות, לא. הבנת? לא. מה לא הבנת? מה שאלת? אני לא הבנתי את הקטע של ה... את הקטע הבדיוני. אין קטע בדיוני. כרגע. שמה? מה איתו? שאני אוכל לאהוב, זה לא טוב לך האופציה הזאת? אתה רוצה שאני אגיד שאין אופציה כזאת? זה מצוין, מה אתה מעדיף? זה מצוין, אבל זה כבר... יש לי את הילד, לא חשבת שאתה יכול, שתוכל לאהוב, שאתה יכול לאהוב? מה קרה? אמרו לך שאי אפשר, אז זהו, סיימת? מחפש. אני רוצה לראות איך אתה אהב. למה שאני אראה לך? למה לא? מה יצא לי מזה? מה אתה רוצה? מה אתה יכול לתת? כל מה שתרצה. לא רוצה כלום.